בוקר טוב, שבוע טוב. אני מתרגשת לארח כאן שני אנשים חשובים מאוד, שכל אחד מהם ייתן את הקול שלו בהקשר של לקבל כלים, נכון? זה הפך להיות לא פשוט לצרוך מידע, ידע. אז אני שמחה לארח כאן גם את אבלין, שהיא עבורי השראה לאימהות, להתפתחות, לראיית הטוב, את שי זילברבוש, מי שפיתח והקים את צעד ראשון, שמלווים אלפי אימהות, ילדים, ואנחנו נעלה על איזה שיחה שבעיניי סופר חשובה בימים, ובכלל, הנה שי מצטרף אליי, ואבלין אני. חפשת אותך, יש. ועד שהם יצטרפו, אני מזמינה אתכם. היי, יפה שלי, בוקר טוב. מה קורה? מה קורה? שלום לכולם, אז תמשיכי, אני לא מפריע. אז עוד, עד שתצטרפו, אני מזמינה את העוקבים לשאול שאלות שקשורות בהתפתחות, באימהות. כי סיפרתי שבעיניי היום לצרוך כלים זה משימה שצריך לקבל עליה פרס, כן? זה לא פשוט עם כל כן, כן, כן. אני, אוקיי, זה כאילו אנשים שבעצם מכירים אותך ופחות או יכול להיות מכירים אותי. אני באמת הצטרפתי לשיח הזה נטו ממקום של אימא ש... זה פשוט, אני לא יודעת מה הייתי עושה בלעדי זה. כלומר, ויש לי חברות מנוסות, ויש לי מעטפת שיכולה תמיד לעזור, אבל ידע זה כוח, וכשאת שואבת ידע מאנשים באמת מקצועיים, שבאמת כאילו, אנחנו נדבר פה אולי גם על איך לזהות חוסר מקצועיות, שזה גם בסדר, אבל כשאת מקבלת את הידע הזה, הוא פרייסלס, אין שני לו, הוא משנה, הוא לפעמים יכול לשנות עולמות, הוא יכול לשנות מערכות יחסים של זוג, אפילו של בני זוג. אז כאילו, אני באמת באה מהמקום הזה, ממקום של אימא, שמאוד מאמינה לקבל ידע. אז זהו. ואני יכולה להגיד שאני גם, יש לי הרי זה מתפצל לבין המקום הזה שאני יצאתי לחפש כלים. וקודם כל עבור הילדים שלי, כי פשוט לא מצאתי תשובות לשאלות שבאמת הטרידו אותי, כי בסופו של דבר מה אנחנו רוצות? אנחנו רוצות שיהיה להם טוב יותר, שיהיה להם קל יותר, שלנו בהורות, בזוגיות, בחיים יהיה פשוט יותר. זה לא אומר שכל מה שהם... וזהו, זה, אני חושבת שזה מאוד חשוב הנקודה הזאת, כי כאילו לאחרונה אני שומעת, זה לא מה שטוב להורים, זה מה שטוב לילדים, אבל זה בדיוק מהמקום הזה. כי תינוק, לצורך העניין, אם אנחנו שנייה קופצים קדימה, שלא ישן, וכל ההורים פה יעידו, זה תינוק מתוסכל, זה תינוק שלא אוכל טוב, זה תינוק שלא מתקשר טוב, זה תינוק שאין לו כוח לשחק, נכון עוד היה? כי אנחנו דיברנו על זה כל כך הרבה. אז ההפך, זה רק מהמקום של להקל על הילד, כאילו, אחר כך כל השאר הוא באמת יותר נעים, אבל זה קודם כל התינוק. זה לא האימא. אני מנסה להצרף אלינו את שי, כי אני חושבת שאחת אחד מהשליחויות של שי, והוא יספר את זה יותר טוב ממני, זה באמת להקל על הילד, להקל על האימא, להבין את הילד. ואני אחרי זה גם אשתף, אני ממש אשתף את זה שאני, הנה שי! יש! מה הגענים? אז אני באמת כבר התחלנו את השיח, ואני אשתף ואספר איך אנחנו מכירים. אז אני יכולה להגיד שכבר אצל שירה, שהיא בת 8, היום. מזל טוב. לא היום, כאילו, בכללי היום. מחר מאיה בת 3, אבל זה עניין אחר. 8 שנים עברו, מאז שאני זוכרת את עצמי מתוסכלת מהעובדה שהיא לא מתהפכת. ואז הגעתי לסדנה אצל שי, אפילו לא פגשתי אותך, הייתה שם אחת מהמרצות המצוינות שלך, וכל מה שעשה את ההבדל, זה שאמרה לי, תארסלי אותה, תארסלי אותה, תארסלי אותה, יומיים אחרי, עשתה היפוך,
ואני אגיד שאני חושבת שבחוויה של, אפרופו דיברת על שינה, אז גם אני אדבר על ההתפתחות, אני חושבת שילד שבבילדין שלנו אנחנו רוצים לגדול ולהתפתח. זה מוטיבציה פנימית שלנו. אבל כשאני לא מצליח לעשות את זה, אני גם הופך להיות מתוסכל, ואז אנחנו רואים את זה בתינוק חסר שקט. והסי-סי-סי-שי, שכן פגשתי אז את שי, זה שמאיה שלי, שהיא השלישית שלי, סירבה ללכת. לקח לה המון זמן ללכת. ובמפגש שלי עם שי, פתאום נפל איזשהו אסימון, שדווקא בגלל שהיא הילדה השלישית, ודווקא בגלל שיש לי כלים, אני מנרפדת לה את החיים. זאת אומרת, את מכירה את זה שכבר בילד, אתה כבר צופה שהוא הולך ליפול, שהוא הולך לקבל מכה בשפיץ, אז אתה לא מאפשר לו את ההתפתחות, וחלק מההתפתחות שלנו כבני אדם, אם זה התפתחות פיזית, אבל גם רגשית, זה היכולת ליפול ולקום. אז ככה הכרתי את שי, וזה היה רגע מאוד מרגש, ואני חושבת, יותר מהתפתחות, זה תרם ליחסים בינינו, כי אפשרתי לה לחוות גם רגעים שהם פחות מנעימים, של תסכול, של אכזבה, של נפילה, ולקום. אז תודה על זה, שי. ואני בטוחה שזה לא קרה רק לי, אני בטוחה שזה קרה לעוד הרבה אמהות שהיו אצלכם בסדנאות ונפגשו איתכם. ואנחנו פה למען מטרה אחת, לעשות טוב, לעשות טוב. נכון, אבלין? זה אחד מהשליחויות שלך, לעשות טוב. כן, ובעיקר גם דיברתי על זה, יש אינטואיציה של אימא, נכון? אנחנו תינוק נולד ויש אינטואיציה. ויש גם המון המון בלבול והמון דברים ורעשי רקע. ואני חושבת שלהתייעץ עם מישהו שיש לו ידע, זה פשוט מנקה את כל הרעשי רקע ודווקא מגביר את האינטואיציה. הוא מחדד את האינטואיציה. אז אני חושבת שאולי שי רגע ידבר על זה מהמקום שנייה שלו, ונמשיך. טוב, אז בוקר טוב בנות. אלינור, אנחנו לא ממש מכירים, את הודיה, אני נפגשתי איתה באמת לפני כמה שנים, ווואו, הקורונה זרקה אותנו לכל מיני פינות, ולא יצא לנו להיפגש שוב. אז קודם כל, אני שמח על המפגש הזה. באמת, אני זוכר שהיה מפגש ככה, עשה לך הרבה וואו. וכבר ראינו בסוף השיעור באמת שינוי אצל הבת שלך, וכבר באמצעות איזשהו שינוי בגישה שלך כבר אליה בשיעור, כבר ראינו שהיא מקבלת הרבה יותר ביטחון, וכבר בשיעור לדעתי היא התחילה לטפס ולרדת ולעלות וכן הלאה. מה שבעצם מוביל אותי אלינור, ואני קצת ראיתי את הדברים, סליחה, אבלין, אני זה בסדר, זה בסדר. אני גם יכולה להיות אלינור לפעמים. אני לא יודע למה, טוב שתיקנתם אותי. זה בסדר. זה מתחיל באלף. כן. אז היה את הקטע הזה של הדרכת הורים שאנחנו רוצים לדבר עליה, וכמה בעצם חשוב לדעת איך אני כהורה מתייחס אל הילד שלי. יש הרבה מאוד אנשי מקצוע שהם מתייחסים לתינוק, התינוק לא זוחל, התינוק לא מתהפך, התינוק כן מרים את הראש או לא מרים את הראש, ויש הרבה מאוד הסתכלות על התינוקות עצמן. ודרך אגב, במדינת ישראל יש לנו אנשי מקצוע יוצאים מן הכלל בתחום התפתחות הילד. אני חושב עוד היה שאת קצת מכירה, אני לפני הקורונה הסתובבתי בכל העולם, ואני מלמד בכל העולם, ובאים אליי משפחות מכל העולם, ואני יכול להגיד לכם שמדינת ישראל באמת שופעת באנשי מקצוע מעולים. אני עדיין חושב שבתחום של הדרכת הורים, והרבה מאוד בחלק של הדרכת הורים בהיבטים הסנסומוטוריים, התפקיד של אימא או תפקיד של אבא בהתנהלות היומיומית מאוד מאוד משפיעה על איך התינוק מתפתח לכאן ולכאן. עכשיו, אבלין, לגבי הנושא של האינטואיציה, אני לשמחתי זכיתי לכוון כמעט 35 שנים הורים. אני במקור מגיע משיטת פלנקרייז, ומתוך שיטת פלנקרייז פיתחתי את שיטת צעד ראשון, וכל הידע שאני מדבר עליו הוא במקור מבוסס על שיטת פלנקרייז, והתוספת שאני עשיתי היא הרבה מאוד בחלק של הדרכת הורים. בשיטת פלנקרייז מדברים על המודרך. אני פה מדבר על התינוק ועל הילד כמודרך, אבל גם על ההורה כמוביל של המודרך, כי בעצם אני טוען
שהתינוקות שלנו כן זקוקים לסביבה מסוימת בכדי להתפתח בצורה מיטבית. חלק גדול מהסביבה שלנו זה אנחנו ההורים, ואם אנחנו מבינים מה התפקיד שלנו, כמו שהודיה אמרה, אני הבנתי שאני חוששת ואני מגנה ואני לא מאפשרת לתת לבת שלי ככה וככה, ופתאום שמעתי מישהו שנותן לי איזשהו קו הסתכלות אחר, וואו. והשינוי מיד היה אצל מאיה, נדמה לי? מאיה. לפחות זוכר. טוב, זכרתי. אחלה. אז, אבל לגבי הנושא של אינטואיציה, אני חושב שאנחנו צריכים לרדת למושג מה זו אינטואיציה. אינטואיציה זה באמת דבר שקיים, אבל אינטואיציה היא הרבה מאוד תלויה בידע מקדים. זאת אומרת, מאיפה באה אינטואיציה של אמא שיולדת בגיל נניח 28, מאיפה יש לה את האינטואיציה? כן להשכיב על הבטן או לא להשכיב על הבטן? מתי לקחת על הידיים או לא מתי לקחת על הידיים? זה נכון שיש הרבה מאוד רגישות ויש הקשבה, אבל אני חושב שיש גם הרבה מאוד ידע מצטבר שחשוב להכיר אותו בעבר. הידע הזה עבר מאימא לבת, היה מה שנקרא החלק השבטי, החלק המשפחתי. היום אנחנו חיים בעולם אחר, עולם שרוב אנשים חיות לבד בבית, בדירה, בני הזוג יוצאים לעבודה, נשארים לבד בבית. מאיפה יש את האינטואיציה? מאיפה מגיע מקור הידע? הרבה מאוד הורים יושבים בבית וממש משוועים להדרכה. ואני חושב שהמקום שלנו, כל אחד מאיתנו, אנשי המקצוע, הוא כזה שיש לו את הידע לכוון הורים, יש לו את הידע לתת רעיונות להורים, כמובן עם הרבה מאוד כבוד לאינטואיציה ולרגישות ולהקשבה של כל אמא, ובסופו של דבר כל אמא גם מחליטה מה נכון לה, לחלוטין. כן, כשאני אומרת, כשאמרתי אינטואיציה, זה בדיוק מהמקום הזה. כלומר, אפשר לקבל 1001 כלים. בסוף, בתוך הבית, את יודעת ומרגישה מה עובד, מה לא עובד, מה נכון, מה לא נכון. זה כמו שאני אלך לרופא ואני אגיד לו, ילדה, יש א' ב' ג', והוא יכול לתת לי הבחנה, אבל אני אחזור הביתה ואני אראה שזה משהו פה לא תואם את ההבחנה הזאת. אז פה צריך להפעיל את ה... אני אצטרף, אבלין, למה שאת אומרת, כי גם ברפואה, ואני חושב שהדוגמה של רפואה קונבנציונלית היא דוגמה נהדרת, כן. גם ברפואה הרבה פעמים אנשים הולכים, מה שנקרא, ל-second opinion. נכון. ולפעמים לרחבה דעת שלישית, ואנחנו מקשיבים. ומנסים שלושה... טיפול טבעי, ומנסים טיפול אלטרנטיבי. כן. ואני חושב שהעולם שאנחנו חיים בו היום, העולם של הרבה מאוד ידע ברשת, הוא עולם שמצד אחד מאפשר הרבה מאוד ידע, גם זה מצד אחד מבלבל. וזה נכון, ובאמת צריך להפעיל שיקול דעת לאיזה כיוון את מחליטה כאימא, מה בעצם את רוצה לעשות ואיך את רוצה לעשות. אבל אני חושב שהדבר היפה, שיש אפשרות לכל מי שרוצה להציע להורים מה הניסיון שלו. עכשיו, באמת חשוב שמי שמציע ברשת את הניסיון שלו, שגם יבין שיש לו אחריות. ומה שהוא מוציא מהפה שלו ומה שהוא כותב, צריך להיות אמין, צריך להיות מבוסס, צריך להיות מבוסס על הרבה מאוד ניסיון וידע, וזה נכון שזה לא תמיד קורה, ויש הרבה מאוד אנשים ברשתות שמרשים לעצמם להגיד כל מיני דברים שהם לא מדויקים, אבל אנחנו חיים בעולם שרובו חופשי ודמוקרטי, שמאפשר לכל אחד להגיד את מה שהוא רוצה, וזה באמת, באמת מורכב. אז, אבל אני סומך על אמהות, באמת סומך על אמהות, שהן יודעות להבדיל ולהבין מה נכון להן, ואיזו עצה היא כן מתאימה, ואיזו עצה היא פחות מתאימה, ובשביל זה אנחנו פה. אני אתן דוגמה, אבלין, אולי הלכה למעשה. את היית אצלי בסדנת שינה. האם עשית את כל הדברים שאמרתי בסדנה? לא, ותראי איזה קטע, זה ממש מצחיק כשאת מעלה את זה. אתמול, הניקה הקטנה שלי מאוד מאוד חולה, ואני חושבת שהיא, לא חוויתי עם אף אחד כזה, מחלה כזאת משמעותית, והיא כבר 4 ימים, רק על הידיים שלי, רק מרדימה אותה זה. ובדיוק אתמול, בזמן שאני מרדימה אותה על הידיים, אני חשבתי על זה, בדיוק על השאלה הזאת, ואני יכולה להגיד לך שלא. לא כל מה שלמדתי איתך בסדנה אני מיישמת. כי יש לי בנות שהן באותו חדר, ולעשות הרדמה לפי הספר, היא לפעמים לא, היא לא רלוונטית עבורי.
כי יש לי ילדה שזקוקה יותר לרסולים ויותר, לא משנה, מאלף ואחת סיבות. אבל כן שמרתי על איזה שהם גבולות גזרה. וכן, לקחתי דברים כמו מרווחי עירות, שאני יודעת שברגע שעוברת איזשהו שלב, היא נהיית מאוד מתוסכלת ומאוד עייפה, וקשה לה להירדם, אז אני מנסה להימנע מזה. וזה בדיוק העניין, שכאילו, אפשר להיוועץ, ואז לקחת את כל זה, ולהגיד, אוקיי, מה נכון לבית שלי? כי היה לנו הרי דיון, גם יכול להיות שאני אקח את זה לבית שלי, ואני אגיד, רגע, ניסיתי, לפי מה שאני חשבתי שנכון, לפי האינטואיציה שלי. אבל עדיין הילדה שלי מתעוררת ב-4 בבוקר, ועדיין אני רואה שהיא לא ישנה מספיק טוב, בוא נלך לחפש עוד כלי שאני לוקחת מהבופה הזה שאנחנו מציעים. כי בסופו של דבר, כמעט לכל דבר יש פתרון. אני מאמינה בזה שלכל דבר יש פתרון. אנחנו פשוט צריכים לא להתייאש, לא לבוא ולהגיד, זה דצית, זה מה יש. הילד שלי בוכה 24/7. לא. אז הייתי רוצה לשאול אתכם רגע. איפה אתם חושבים בתור אנשי מקצוע זה פוגש אמהות שקשה להם עם מה שאת אומרת עכשיו, שלכל דבר יש פתרון? למה יש אמהות שזה כאילו פוגע להם באיזושהי נקודה חלשה שאומרת, אני רוצה 3 ימים עכשיו לא לישון, לא להתקלח, רק להניק כדי להרדים, וזאת הדרך. אני כאילו באמת מנסה להבין למה זה מעורר לפעמים אצל אנשים איזשהו טריגר. עושה כאילו משהו אצלם קופץ. אני אומרת, אם זה מה שאת מרגישה שאת צריכה לעשות עכשיו, זה מה שתעשי עכשיו. כי זה לא משנה מה אני אגיד. אם את לא תהיה שלמה עם הכלי שלקחת, את לא תהיה שלמה, הוא לא יעבוד. הרי דיברנו על זה, וגם שי אומר, בסופו של דבר, זה המון ההדרכת הורים, כמה אני מרגישה שלמה עם הצעד הזה, כמה אני מאמינה בכלי הזה שקיבלתי. הכל מתחיל מהאמונה שלנו, וזה בסדר אם אני רוצה להעניק 24/7, וזה בסדר אם אני רוצה לינה משותפת. בעיניי, אין נכון לא נכון, יש מה נכון לי באותה נקודת זמן, ויכול להיות מאוד שעוד 3 חודשים, הנקודת זמן הזאת, היא תשתנה, אני אתפתח, אנחנו אנשים מתפתחים כל הזמן. אבל לשי יש על זה משהו להגיד, כי זה חשוב לו. כי אני חושבת שהרבה פעמים מתפספסים, נכון שי, כלים שאתה רוצה להעניק, ודווקא ההורה דוחה. לוקח לו זמן לקבל אותם. יצא לך? כן, זה חשוב. בואו ניקח לדוגמה את מה שאבלין אמרה, את אותן נשים שבתפיסה שלהן זה באמת להיות כל הזמן עם הילד, והרבה על הידיים, והנקה כל הזמן, וכן הלאה. זאת אומרת שיש הרבה מאוד הורים שהם מגיעים לעולם ההורות מתוך איזושהי תפיסה מסוימת, תפיסת עולם מסוימת, ויש לכולנו איזושהי תפיסות עולם בנושא ההורות. אבל הרבה פעמים התפיסות האלה הן קצת, כשהן מגיעות למבחן המציאות, אז הרבה פעמים אמהות בגיל 8 או 9 חודשים של הילדים שלהם, היא אומרת, תשמע שי, אני לא מסוגלת כל הזמן להעניק, אני לא מסוגלת כל הזמן להיות על הידיים, תצילו אותי, אני בעצם סוג של שבויה בתוך תפיסת העולם שלי, אבל המציאות לא מאפשרת לי לעשות את מה שאני באמת רוצה. ואז באמת זה מורכב איך לעשות איזשהו שינוי, ולאפשר לה להמשיך לתפקד בצורה נורמטיבית בשבילה קודם כל, אבל עדיין לחיות באיזשהו סוג של תפיסת עולם, אני נותנת את כל כולי לתינוק שלי, ואני שם עבורו, וזו הנקה 24/7, והרבה אנשים לא עומדות בזה. אז זו סתם איזושהי סוג של דילמה שאני מעלה, כי אני פוגש את זה. כן. אני רוצה להתחבר לנושא של הרסול ולנושא הסנסומוטורי, שבעצם אחד הדברים שחשבנו שהוא נכון לדבר, זה החלק של הדרכת הורים בהיבט הסנסומוטורי. עכשיו, הרסול, המשמעות של הרסול לתינוק, ואיך אימא מביאה את הילד שלה להרסול, זה דבר לא פשוט. נכון, אני הדוגמה לזה. אני דוגמה נהדרת לזה. הרבה מאוד תינוקות אומרת אמא, הוא לא מסכים להתרסל. ואז היא רואה ברשת שכל הזמן אומרים, להתרסל, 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 ואז התינוק שלי לא מסכים להתרסל. אז רגע, אני לא בסדר, התינוק שלי לא בסדר, עולות הרבה מאוד שאלות, וזה חלק מהנושאים שעולים ברשת, שיש לאמהות איזשהו סוג של הרגשה ש,
אולי הם לא בסדר אם הם לא עושות את מה שאומרים המומחים ברשת. ואני חושב שזו בעיה שצריך להתייחס אליה, שאימהות צריכות להבין שגם אם הן לא עושות בדיוק את כל מה שמומחית אומרת לה ברשת, עדיין היא בסדר, ועדיין הילד שלה בסדר. זה נכון שיש הרבה מאוד רעיונות שמומחים מציעים שהם יכולים להוסיף לאיכות חיים שלך כאימא ושל התינוק שלך, אבל זה לא אומר שזה לא בסדר שאם התינוק שלך לא מתרסל. עכשיו, יש הרבה מאוד תינוקות שבאמת לא מסכימים להתרסל, ושנייה אחת אני אדבר, מה זה בכלל הרסול? הרסול זה אומר שהתינוק מסכים להיות על הידיים של אמא, זה לא חייב להיות במנסה, במנסה עדיף, אבל על הידיים של אמא או של אבא, הוא מרפא, הוא נהנה מזה שמחזיקים אותו, הוא אומר, וואו, איזה כיף, אני לא צריך להחזיק את הגוף, יש פה מישהו שמחזיק אותי, ואני יכול להרפות. להרבה מאוד תינוקות מודרניים, אין את הפריבילגיה הזאת. הם לא נולדו מראש כילודים עם מקום של איזשהו חוויית שלווה ורפיון, והרבה פעמים זה קשור למה שהעובר עבר בזמן ההיריון. שי, נכון אומרים שתינוקות שנולדו בקורונה הם באמת תינוקות שהם יותר סובלים מטונוס ופחות, נגיד, אפילו יהיו מוכנים להתארסל? תראי, אני יכול להגיד לך שמהניסיון הקליני שלי, ואני לא יכול להגיד שזה בא מעולם המחקר, אלא רק מניסיון של הרבה הרבה עשרות אלפי תינוקות, שאני... אוי, זה היה מעניין. רגע, לא יכולנו להתעקע באקשן. הנה, חזרת. אוקיי, אז אני אומר שראיתי בימי חיי המקצועיים הרבה עשרות אלפי אימהות, שמתוך מה שהם סיפרו לי על מה שהם חוו בזמן ההיריון ובמהלך הלידה, ראינו קשר מאוד ישיר בין איך שהתינוק יצא לאוויר העולם ואיך הוא היה בשבועות הראשונים, לבין מה שעבר עליה בזמן ההיריון. אני אומר עוד פעם, זה ניסיון קליני, זה לא ניסיון מחקרי, יכול להיות שיש מחקרים בנושא, אבל אני חד משמעית מאמין שאם אישה עברה במהלך הקורונה הריון שהוא היה מאוד מאוד מלחיץ עבורה, אז כן, לדעתי זה משפיע על הילוד, על העובר, ואפשר להתייחס לזה. עכשיו, מה קורה? כשאימא מקבלת את התינוק שלה לידיים בגיל כמה ימים, והוא לא שקט, והוא צורח, והוא לא רגוע, השאלה היא, האם את יודעת מה לעשות בכדי לתת לו מענה כדי שהוא יהיה נינוח ושקט? כן, כי אני רוצה רגע, כי עלו פה כל מיני בתגובות, רשמו כמה פעמים, זה לא מה שנוח לאמא, זה מה שנוח לתינוק. ואני חושבת שהם פשוט פספסו את ההתחלה, ואנחנו נגיד את זה שוב, כי זה מאוד, לי כאימא זה מאוד חשוב להעביר את המסר הזה. זה קודם כל מה נעים לתינוק. אחר כך, ברגע שאנחנו רואים תינוק שלב ונינוח ורגוע, באופן פשוט טבעי, אנחנו נרגעים ונהיות יותר נינוחות. זה פשוט ככה. אבל זה ברור שקודם כל... אני אוסיף לזה רגע, ואני אגיד שהנה דוגמה, בדיוק מה ששי מספר פה. אני, יונתן שלי, נולד עם נטייה למתח שרירי, אבל אני, כבן אדם, הייתי בסטרס, אני כאימא שלו, והמפגש בינינו היה פצצת אטום. זאת אומרת שהראשונה שהייתה צריכה לצאת מהסטרס כדי שהוא יצא מהסטרס, הייתה אני, קודם כל אני. אז גם אם אתם חושבים שזה אנוכי, או לחשוב על האושר שלי, על הרוגע שלי כאימא, בסופו של דבר הראשון שמרוויח מזה, זה הילדים שלנו, זה הבית. זה נכון שאנחנו אין מה לעשות, אנחנו, המטרה שלנו קודם כל זה שהילדים שלנו לא יחסר להם כלום. שהם יהיו רגועים. אבל אני רוצה להוסיף לך, אני רוצה להוסיף לך, כי אני חושב ש... אני קצת הספקתי להכיר אותך, אני לא חושב שהמניע שלך לתת את המענה הטוב לילדים בא מזה שאת קודם כל רוצה לתת מענה לעצמך. אני חושב שהמענה לעצמך הוא בא קודם כל מהרצון לתת מענה לתינוק. הרבה מאוד אימהות סובלות סבל רב. הן מרגישות שהן אימהות לא מספיק טובות כשהתינוק שלהן בוכה. זאת אומרת שאני לא מצליחה
לתת לתינוק שלי הרגשה של ביטחון, הרגשה של שקט, ואני כאילו, אני לא כאילו, אני חווה חוויה של ירידה בדימוי, ירידה בערך שלי. זה משפיע על המצב רוח, זה משפיע על הרבה מאוד דברים. עכשיו, מאיפה הכל מתחיל? הרי אומרים מושג נורא יפה. ידע זה כוח. ידע זה ביטחון. הרי אז לנו, נתקע לנו בשפיץ, אני שנייה רגע עם כל, בגלל שהוא נתקע, אז אני רק רוצה, אוקיי, תמשיך שי, אנחנו נדבר על זה אחרי. אוקיי, האמת שלמזלי הטוב, יש לנו הפסקת חשמל פה בכל האזור, אז אני לא עובד על רשת, על הרשת הביתית, אלא על הרשת הסלולרית, אז אני מתנצל, דווקא היום, מכל הימים יש לנו פה הפסקת חשמל. אז אמרתי שידע זה כוח, ידע זה הביטחון שלי, ידע זה גם מחזק את האינטואיציה שלי, כי האינטואיציה שלי, כמו שאמרתי, היא נתנית על הבסיס של הידע שיש לי, שרכשתי. נכון, ואני אוסיף עוד משהו אפילו, הודיה. המקום של כשאימא חווה את חוסר ההצלחה שלה עם התינוק, יחד עם זה גם מגיעה חרדה, יחד עם זה מגיע פחד, שהוא כשלעצמו לא מאפשר להיות בחוויה שגם אם יש לי אינטואיציה להתחבר אליה, כי אני כרגע עסוקה בחוסר ההצלחה שלי ובחרדה שלי ממה יהיה ואיך אני אשן בלילה ואיך אני אעבור את היום למחרת, איך אני יכולה להתחבר לאינטואיציה שלי? זה מעגל כל כך מורכב וכל כך קשה, שאני חושב שדווקא פה אנשים מיומנים שעוסקים בהדרכת הורים, ושיש להם ידע סנסומוטורי, והם יודעים להדריך אמהות ולתת להם ביטחון, יכולים לגרום לאמהות להיות בשינוי אדיר של החוויה שלהם כאמהות. ולכן אני חושב שאותן מדריכות שמגיעות הרבה פעמים לאמהות הביתה, בסביבה שלה, ועוזרת לה בסבלנות, שעה, שעתיים, שלוש, ומכוונת אותה, זה לא יסולה מפז. ואני חושב שהלוואי במדינת ישראל הייתה לוקחת את מה שאנחנו עושים, אנחנו, שעוסקים בהדרכה להתפתחות תינוקות, ומכניסים את זה בסל הבריאות לכל אימא שיולדת. מה לעשות? גם. קודם כל מדינת כן, ישראל... כן, זה אמת שזה נכון, כי זה קצת פריבילגיה של אנשים שיש להם את האפשרות לשלם נכון, על זה. נכון. זה נכון. חייבת להגיד אבל ששי, נגיד שי, אני זוכרת שבמקרה אני, כשהגעתי עם שירה, זה היה במסגרת איזשהו, תמיד יש לך איזה משהו בה, ותמיד יש איזה סטאז', איזה, באתי במיטם הדרכה של חיבוק ראשון. שי, שנים, כן פותח גם את ה, נכון, את ה, הרבה פעמים יש את האפשרות להגיע במעט מאוד כסף כדי, למכללה, כדי להגיע וקבל כלים, ואני חושבת שזה, זו שליחות אדירה שלך שנים. אני יוסיף עוד משהו. אני מאוד מסכימה איתך, כי אני חושבת שבסופו של דבר, טיפת חלב לצורך העניין. כשאני זוכרת בחוויה הראשונה שלי בטיפת חלב, אני זוכרת שרק באו אליי בביקורת. רק אמרו לי, למה לא קבעת ככה, למה לא עשית ככה, למה הילדה שלך לא ככה, למה היא לא עולה במשקל ככה, למה... כשאני פוגשת מקום, כאימא, לא כיועצת, כשאני פוגשת מקום שבו מבקרים אותי, במקום להכיל אותי, אני לא רוצה להיות שם. ואני חושבת שאולי זה התמרור הזרה בשביל אמהות שכן מחליטות להיוועץ עם איש מקצוע כזה או אחר, והן רוצות אולי לדעת האם מדובר באיש מקצוע שמתאים להם, אז אולי זה תמרור הזרה מספר אחד, כאילו, אם את מרגישה שאו שאת לא יכולה לקבל כרגע את מה שיש לו להגיד, או שזה מעורר בך רגשות מאוד מאוד שליליים, את לא צריכה להיות שם. כלומר, ממש לא צריכה להיות שם, כי זה צריך להיות רק מאוד מעצים ומאוד מחזק. נכון, כי כל איש מקצוע טוב, יודע להיות בטוח במה שיש לו לתת, אבל גם יכול מאוד לחבק כל דבר שתגידי. כי את כרגע נמצאת, כי אני כאימא, שרק ילדה, צריכה מישהו שיחבק אותי, שיעטוף אותי, שיגיד לי דברים טובים, לא יגיד לי מה לא, תגיד לי מה כן, כן. תגיד לי מה אני כן צריכה לעשות. עוד היה אני מסכים איתך, אני מסכים איתך מאוד, אבל בואי לא נשכח שאנחנו נמצאים במערכת בריאות ציבורית. אחיות טיפת חלב, ואני מכיר חלק מהן, הם גם למדו אצלנו וגם לומדות אצלנו.
הן באמת מוגבלות מבחינת הזמן שהן יכולות לתת לכל תינוק שבא אליהם, והן באמת, באמת אכפת להן, הן באמת, היא רואה שבאמת איתי לא, בגיל 3 חודשים, לא שוכב על הבטן ומרים את הראש. עכשיו, יש כאלה שעושות את זה יותר בעדינות, פחות בעדינות, לא משנה, אני בטוח אבל שהכוונה היא טובה, כי בסופו של דבר הן רוצות כן ללמד את האימהות מה חשוב לתינוק לעשות. אני חושב, ודרך אגב, אני נתקל בזה בכל מערכות הבריאות שאני עובד ברחבי העולם. אומרים לי אנשים, תקשיב, אתה מגיע מהסקטור הפרטי, יש לך זמן, אתה יכול לשבת עם אמא שעה, שעתיים, ואני יכולה רק רבע שעה, כי זה מה שנותנים לי, וזה נכון, זה נכון. דרך אגב, גם היום כשתינוק צריך איזשהו סוג של הדרכה התפתחותית, או טיפול התפתחותי, מה שנקרא, אצל פיזיותרפיסטית, אצל מרפאה בעיסוק, יש גבול כמה המדינה יכולה לתת. זה יכול להיות פעם בשבוע, במקרה הטוב פעמיים בשבוע, ולפעמים הורים צריכים הרבה יותר, זה לא מספיק. וזה מוגבל, זה מאוד מוגבל, ואני חושב שבכלל יש תורים היום ללכת להגיע למכונים להתפתחות הילד, לפעמים יש חודשים של המתנה, לפעמים אמהות באות אליי ואמרות, תשמע, אני באתי אליך כי פשוט לא היה לי לאן ללכת. נתנו לי תור לעוד חצי שנה, כבר עד אז הילד שלי הוא עכשיו בין 10 חודשים והוא לא עומד, בעוד חצי שנה הוא כבר צריך ללכת, אז אני לא ידעתי מה לעשות, ולכן באתי אליך. אז אני חושב שהמערכת הציבורית היא מערכת נפלאה, אבל יש לה קושי, יש לה קושי. ואנחנו... אולי, שי, אולי תדברו כאימא פשוט כרגע שצופה בזה מהצד, ואני גם רואה שאולי זה משהו שיכול לעזור למי שצופה בזה כרגע, מה זה בעצם הגישה הסנסומוטורית? כי פה בעצם יש הסתכלות על כל ילד, כלומר לא מסתכלים על זה ככלל, כל ילד הוא עולם בפני עצמו, ואולי זה משהו שחשוב לדבר עליו רגע, כאילו שאנשים יבינו מה זה אומר. תראה, אני לא יכול להגיד שיש דבר כזה שנקרא גישה סנסומוטורית. לא גישה, אבל כן. כן, אני ככה קצת ככה מחדד את הדברים. אני חושב שהעולם הסנסומוטורי הוא העולם שהוא ייחודי בעיקר לשנת החיים הראשונה, כי בשנת החיים הראשונה יש הרבה מאוד מערכות שהן עדיין לא מפותחות. החלק העיקרי שמפותח בחודשים הראשונים ובמהלך השנה הראשונה הוא יותר החלק הסנסומוטורי, החלק שהתינוק חש, והחלק שהתינוק מתנועע. יש שם המון המון למידה, והלמידה הזו של התינוק היא דורשת את הסביבה. התינוק האנושי, להבדיל מבעלי חיים, אם אין לו סביבה, הוא לא יכול להתפתח. המוח של התינוק נולד ללא החיוותים שנדרשים לחיים. תינוק אנושי לא יודע לעשות שום דבר כשהוא נולד. כלום, למעט רפלקסים. הבעל חיים, למשל, כלב, סוס, יכול תוך דקה, שתיים, שלוש, לימד, להתחיל לאכול ולעשות את כל מה שהוא עושה כל החיים תוך 3 דקות. מה שלנו, לתינוק האנושי, לוקח כמעט שנה. מה זה אומר? שהתינוק תלוי בסביבה. התינוק תלוי בסביבה, ומן הסתם הוא גם תלוי בהורים. באיך ההורים מתנהגים איתו. כן מדברים, לא מדברים, כן פותחים, כן צוחקים, לא צוחקים. כן מארסלים, לא מארסלים, כן משכיבים על הבטן, לא משכיבים על הבטן. כל ההתנהגויות ההוריות האלה משפיעות על ההתפתחות הסנסומוטורית של הילד. זה לא שהילד מתפתח סטנד אלון, לא משנה מה נעשה איתו. ברור. לכן הידע של ההורים הוא כל כך חשוב. אבל אני חייב לסייג משהו, ואני כל הזמן אומר את זה. תינוק האנושי לא נולד עם שיטת צעד ראשון. שיטת צעד ראשון לא הייתה לפני כמה עשרות שנים. למה צריך היום שיטות? למה צריך את שיטת פלנקרז שתלמד אנשים ללכת ושתהיה להם יציבה נכונה? כי העולם שלנו השתנה. אנחנו כבר לא חיים בעולם שמאפשר לנו למלא את היכולות האנושיות שלנו בצורה אופטימלית. עזבי אופטימלית. הבסיסית אני אומר אפילו. אם אנחנו משווים היום את היכולות התנועתיות של ילדים במאה ה-21, לעומת מה שהיה לפני 40 או 50 שנה, יש הבדל אדיר. אני מלווה ילדים
לאורך כל חיי, ואני יכול להגיד לכם שיש שינויים מאוד משמעותיים, זה לא אותו הדבר. זה לא אותה הורות, זה לא אותו עולם. וההיבט הסנסו-מוטורי, כשהוא מקבל מענה מגיל צעיר, ואימהות יודעות איך פחות או יותר לתת פיצוי לאותו עולם שהוא כבר לא אותו הדבר, ובפרט הקורונה. אתה יכול לתת לנו דוגמה? אני אתן. בעולם, כן. אני אתן. אתם יודעים שיש גישות, אני לא יודעת, שי, אתה תגיד לי מה אתה חושב, וגם זה מאוד חשוב שכל מי שצופה בנו, תשימו לב, אני ושי, יש דברים שאנחנו גם נחלוק עליהם, ואני ואבלין יכול להיות שנחלוק, יש מקום להמון גישות. זה עוד משהו מאוד מאוד חשוב להגיד. אבל נגיד עיתוף. עיתוף הכי פשוט, זה הדבר הראשון שאנחנו עושים, יש גישות שמאמינות שעיתוף זה לא נכון. אממה, איזה חיה אנחנו מכירים שיודעת להמשיך ולהתפתח על הגב? איזה חיה, אבלין, את מכירה שמתפתחת על הגב? עכשיו, כלומר, את אומרת שעיתוף הוא, הוא, במובן הזה, הוא פחות אולי מקדם תהליך, או לא הבנתי. ההפך, תסבירי, אני אומרת. תסבירי. אוקיי, שאם עכשיו לא הייתה הנחיה, וזו הנחיה של משרד הבריאות, משרד הבריאות נתן הנחיה לשכיבה על הגב. אוקיי, עכשיו, גם אותה צריך לדייק. משרד הבריאות, רק כשאין השגחה של מבוגר, כן. אסור להשכיב על, אסור להשכיב על הבטן, נכון? אבל שאר שנות היום שיש השגחה, הוא אומר, תשכיבו על הבטן. עכשיו, הורה לוקח מה שהוא רוצה לשמוע, נכון? מה שחשוב לו, מאוד מגן, הוא מאוד, מאוד בחסות יתר, אז הוא משכיב כל הזמן על הגב. ואז מה שאנחנו רואים זה בעצם, דבר ראשון, ההתפתחות בכלל של המבנה, של עמוד שדרה, נכון שהייתה, זה העולמות שלך. וגם נכון, וגם בהקשר של שינה. כשתינוק ישן על הבטן, אוקיי, אנחנו נראה שינה יותר איכותית. עכשיו, שינה היא הבסיס להתפתחות. היא הבסיס, אצלי זה ערך עליון, השינה זה ערך עליון. כשיש לי תינוק שלא מצליח לישון כמו שצריך, הוא לא יהיה פנוי לחקירה במהלך מרווח הערות שלו. ולכן, אנחנו נזקקים לעיתוף שאולי בעבר לא היינו צריכים אותו בכלל. אוקיי? אז הנה שינוי של הנחיה שהביאה לתולדה של משהו. ובטח שעה יכול להביא עוד משהו, עוד רעיונות. נכון? מוצץ. בוא ניקח את העניין של המוצץ. בוא, אני חושב שהנושא הזה של שכיבה על הבטן הוא באמת, הוא באמת נושא כאוב אצל הרבה מאוד הורים. הוא כאוב גם מבחינת התפתחות התינוק. וכמו שאת אמרת, עמוד השדרה של תינוק, כמו המוח, עמוד השדרה של תינוק נולד לא מוכן לחיים. עמוד השדרה נולד ישר, אין לו את העקומות. אם אנחנו נראה אדם עומד ונסתכל על, על שלד, אנחנו נראה שיש עקומה אחת באזור הצווארי, ועקומה אחת באזור של הגב התחתון. אבל עמוד שדרה, אם אנחנו נסתכל על עמוד שדרה של תינוק, הוא ישר לחלוטין. אז איך זה קורה? איך זה קורה שהחוליות משנות את הצורה שלהם במהלך השנה הראשונה? למה זה קורה? אחת הסיבות היא שהתינוק לומד לשכב על הבטן ולהרים את הראש, ואז נוצרת העקומה הראשונה פה, והעקומה השנייה בגב התחתון. זה נכון שאחר כך זה קורה גם בישיבה ובעמידה, אבל זה רק אומר לנו דבר נורא חשוב, שהתינוק שלנו לא נולד מוכן לחיים. הוא חייב שיקרו X דברים כדי שהוא יהיה מוכן לחיים. והדבר הכי חשוב, שה-X דברים האלה תלויים בהורים שלו, ולא תלויים בו. עכשיו, ניכנס להנחיה של משרד הבריאות. משרד הבריאות, דרך אגב, זה לא רק משרד הבריאות בישראל, זה בכל העולם. החליטו, ראו שיש יותר מקרים של מוות בריסה כשתינוק ישן על הבטן. לא ניכנס כרגע לנושא הזה, זה, יש על זה הרבה מאוד דעות. כרגע זאת עובדה, ועלינו לחיות איתה ולהקפיד עליה. ובאמת, כמו שאת אומרת, הרבה מאוד הורים מאוד חוששים, כי באמת בשלושה חודשים הראשונים לחיים, רוב התינוקות ישנים כמעט כל הזמן. אז מה, אם אתה רוץ כל הזמן ולא תהיה שקטה, שאולי הבן שלה כרגע שוכב על הבטן, אני לא שמתי לב, אז מה, היא באמת הופכת אותו ושמה אותו לגב, כי היא רוצה להיות בטוחה. ואני יכול להבין אותה, כי זה הדבר הכי יקר לה, ויש המון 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 פחד. עכשיו, לגבי הנושא של העיתוף, יש לזה דעות לכאן או לכאן. אנחנו בצעד ראשון הרבה מאוד משתמשים בארסל, אנחנו משתמשים במנסה. אני חושב שהעיתוף במקרים מסוימים יכול לתת תחושה מאוד בטוחה ומאוד נעימה,
אני לא חושב שיכולה להיות איזושהי אמירה ברורה, טוב, לא טוב לגבי העיתוף. אני חושב שזה תלוי לאיזה ילד, באיזה מקרה. זהו, אני רוצה להגיד שנגיד לבנות שלי, רק לאניה זה עבד, ולשתיהם הקטנות יותר, הם בשום פנים ואופן זה לא היה להם נעים, וכבר בלילה הראשון שניסיתי, בזה זה נגמר, כלומר, זה לא עבד. אבל נגיד לאניה זה היה מהמם. וזה באמת בדיוק העניין הזה, שכל ילד הוא עולם, וצריך להתייחס אליו. נכון, אבל גדול. הרבה מאוד אמהות שאנחנו מציעים להם, תראו, יש היום למשל שני סוגים של מנסאים, יש מנסא שאנחנו לוקחים את התינוק שהוא תלוי, תענכי, ויש את המנסא בעד שבחודשים הראשונים מאפשר את תנוחת ההרסול. המנסא התלוי לא מאפשר את תנוחת ההרסול. עכשיו, מה הרבה פעמים אמהות אומרות לי? אני ניסיתי את ההרסול במנסא והוא לא אוהב. הוא לא אוהב. אני אומר לו, אוקיי, בסדר, אני יכול לנסות, כן? אוקיי, אני מנסה, והוא פתאום אוהב, והוא פתאום מצליח, ולא רק זה, היא אומרת לי, תשמע, הוא בחיים לא היה לי כל כך רגוע ונינוח, כמו שהוא בתנוחת ההרסול במנסה. אני אומר לה, קשיבי יקירתי, זה לא שהוא לא אוהב, אלא זה רק עניין של ידע, איך להביא אותו למקום הזה. ופה אני רוצה לפנות לאמהות ולהגיד, אמהות יקרות, זה לא רק אם הוא אוהב או לא אוהב, זה תלוי בכמה את יודעת, יודעת, בפירוש זה ידע, להביא את הילד למקום הזה, שמאפשר לו ליהנות מהפריבילגיה של להיות מורסל. עכשיו, באמת, באמת, במקרים מסוימים, יש תינוקות שהם כל כך מתוחים, והם כל כך קפוצים, שזה נורא קשה. דרך אגב, גם... את ניקה הקטנה שלי לקח לי מלא זמן להביא לתנוחה של הרסול, עם ליווי, כי באמת בהתחלה אני אמרתי, אוקיי, זה לא עובד לה, אבל ראיתי שהיא כל כך מתוחה, והיא כבר ממש מתקשטת כולה, כל הזמן, כל פעם שאני מרימה אותה, והדבר הזה פשוט שינה אצלה הכל, הקטע הזה של ההרסול, הכל, זה שינה אצלה הכל. ולפעמים, זה רק המרווח חירות. לפעמים אם פספסתי והגעתי לעייפות יתר, ואני מנסה להכניס תינוק להריסה, הוא מתנגד. הוא לא נמצא במקום שהוא... אז לפעמים זה הזמנים, ולפעמים זה איזושהי עבודת תחנה שאנחנו נעשה עם מגע. ידע זה כוח, ורצית להגיד משהו, כי אחרי זה רציתי קצת לגעת בשינה, כי יש כאן את עניין השינה, וגם בזה יש כאן קשר עדוק. אני ואתה מסכימים על זה, שמענה לבכי זה בסיס לכל דבר. בהתפתחות, בקשר, בשינה. נכון, שי? אני חושב שמענה לבכי הוא אחד הדברים הכי משמעותיים, בטח. הבכי זה הדרך של התינוק לתקשר עם העולם ולהגיד מה עובר עליו, בוודאי. אז וגם... אני רוצה לשאול אתכם, למה נהייתה הקונספציה הזאת של שיועצים או מלווים חושבים שלא צריך לכל בכי צריך לתת מענה? מאיפה זה הגיע הדבר הזה? אני באמת כי יש להרים. עוד גישות. יש גישה של מתוזמנת שאומרת, זה שתי הקצוות, אוקיי? בוא ניקח את שני הקצוות בשינה. יש בקצה אחד את הגישה המתוזמנת שאומרת, אתה לא נותן מענה כל רגע, אתה נכנס כל 2-3 דקות. על זה, זה קצה אחד. הקצה השני בא ואומר, אנחנו לא חושבים שצריך ללמד ילד לישון, אנחנו ניתן בעצם שלינה משותפת. אלה שתי הקצוות. עכשיו, בוא נאזן את זה, בוא נגיע לאמצע. אנחנו, אני מאמינה, שתינוק לא חייב ללמוד לישון, הוא לא צריך ללמוד לישון בבכי. אם אני יש לי את הידע הסנסו-מוטורי, להתבונן על הילד שלי, למלא את כל הצרכים שלו, האם אני מצליחה לראות אותו על המשטח פעילות רגוע? רגוע, מניח את הראש, זה הבסיס לשינה. כי הרדמה עצמאית היא מגיעה מעצמה כשאני יודע להתכנס, כשאני יודע להרגיע עצמי, שקיבלתי את כל ה... אני קוראת לזה, מיליתי את כל המייחלים של הילד בהקשר הסנסומוטורי. היינו בתקשורת, היינו במגע, היינו בתנועה, היינו בהרפיה, היינו בתפיחות, היינו שם. אז ברגע נדמיין את המיטה כמו משטח פעילות. האם הילד שלי מסוגל להיות במיטה? ורגוע? נינוח? כן. זה ההרדמה העצמאית בעיניי. עוד היה בנוגע לנושא של שינה, הנושא הזה הוא כל כך מורכב, ובאמת בעשר שנים האחרונות,
אני חושב שאולי בחמש שנים האחרונות יש בום אדיר של יועצות שינה ומכללות, וזה נהיה באמת אחד הדברים הכי חמים שיש היום בעולם התינוקות, שאני חושב שיש מורכבות מאוד מאוד גדולה עם הנושא הזה. לשמחתי, אני החלטתי גם להיכנס לתחום הזה, וכי לעולם אנחנו לא עסקנו בצעד ראשון בנושא של קורסים מיוחדים לנושא של שינה, אבל אחרי שראיתי שיש כל כך הרבה מורכבות בנושא הזה, החלטתי שגם אני נכנס לתחום ופותח קורס בנושא הזה. ואני חושב שאחד הדברים הכי חשובים שצריך להבין ולדעת זה שהרבה מאוד הורים פונים עם באמת אומללות, ממש אומללות, שהם לא ישנים בלילות, ואז הם במידה מסוימת מוכנים לעשות הכל כדי שהילד שלהם ישן טוב בלילה וגם הם ישנו טוב בלילה. ואני חושב שעל הרקע הזה לפעמים באים אנשים, ולפעמים גם מרצון טוב, באמת מרצון טוב, נותנים כל מיני הנחיות שבאמת עוזרות לתינוק לישון טוב יותר בלילה, אבל אני חושב שהמחיר הרגשי ואפילו הנפשי שאותו תינוק משלם וישלם בעתיד, הוא מאוד מאוד גבוה. ואני חושב שפה זה בעצם כולם רוצים את טובת כולם, אבל זה לא תמיד מצליח. מה שאני חושב זה שאם מתחילים את הגישה לנושא של שינה מתחילת החיים בצורה נכונה ומאורגנת, אז מונעים הרבה מאוד בעיות, והרבה מאוד אחר כך, אם שאין ברירה, צריך להכריח את התינוק לפעמים מתוך בכי. ואני חושב שזה נורא מורכב, באמת קשה בשיחת לייב כזו באינסטגרם להיכנס לעולם הזה, אני חושב שזה באמת נורא נורא מורכב, וכל מקרה לגופו של עניין, אבל בגדול, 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 אסור לשכוח שיש הורים באמת אומללים, והם סובלים סבל רב, והם מחפשים עזרה. זה הכי רחוק שאני יכול להגיד ככה בצורה הזאת. כן, לגמרי. אולי נגיד להם שהם לא חייבים להיות אומללים, שיש דרך, שיש דרך, כי אני בעיניי, אני רואה את השינה, ואני מסתכלת, זה המפתח שלי, להגיע ולראות את כל שאר הדברים. והשאר הדברים הם דווקא יושבים בעולם בהיבט הסנסו-מוטורי. כי ילד שמגיע, ההורה מגיע מתוך כאב שהוא לא ישן, ואני יכולה לעזור לו בהרפיה, ואני יכולה לעזור לו בלהבין שאולי יש לו טורטוקוליס, הטיית צד, כל כך הרבה דברים, אפילו שקט שלישי, או כל מיני דברים שאני יכולה לזהות, בעקבות הכאב הזה, שאנחנו יכולים לעזור לילד, כי בהמשך החיים שלו, הוא יחווה את זה גם, זה לא ייעלם, זה לא נעלם, כן. דברים לא נעלמים. כן, אז כדאי לעשות איזשהו סוג של סדר. באמת, הנושא של השקד השלישי זה באמת לא תחום שלנו, זה תחום של רופאי אף אוזן גרון, שצריכים לטפל בזה, ויכולים לטפל בזה, ויודעים לטפל בזה. הנושא של הטיית ראש, אני פחות מכיר את זה בהיבט של קושי בשינה, אני חייב להגיד. את יודעת, אם תינוק שוכב יותר על צד ימין או יותר על צד שמאל, או על הגב עם ההטייה של הראש, אני חושב שמבחינת השינה זה לא כל כך משמעותי. אני חושב שמה שהרבה יותר משמעותי זה שהתינוק הוא קפוץ. זה שהתינוק הוא, אותם תינוקות שישנים מגיל מאוד מאוד צעיר על הגב, הם נורא פתוחים לעולם והם מושפעים כל כך מהר מרעשים. אם אנחנו ניקח תינוק שמושכב על הגב ויהיה איזשהו רעש בחדר, או שהוא שוכב על הצד או שהוא שוכב על הבטן, זה ששוכב על הצד ועל הבטן יהיה פחות מושפע מהרעשים החיצוניים שקורים, כי הוא בחוויה של הרבה יותר מוגנות. אני חושב שההנחיה הזאת של להשכיב תינוקות רק על הגב היא אחת הסיבות לבעיות של שינה בגיל יותר מאוחר, אבל אין מה לעשות, זו ההנחיה ואיתה אנחנו צריכים לחיות, אבל הורים צריכים להבין את זה, שזה משפיע. ואולי בשעות היום ובשעות שהם ערים, אז כן לעשות את המאמץ ולגייס את כל המאמץ לטובת השכבה על הבטן לצורך העניין. כן,
אני רק אגיד עוד משהו, כי הייתה פה איזו שאלה, שקט שלישי, הטיה צד, שקט שלישי, אנחנו, כשאני מזהה משהו, אנחנו מפנים לרפואה הקונבנציונלית. אנחנו לא אלה שלוקחים את ה... לא אנחנו אלה, אנחנו יכולים להגיד, זה נשמע כמו ממליצה לך להגיע לאף אוזן גרון. אם אנחנו רואים שהמתח השרירי הוא מאוד מאוד גבוה, ואולי צריך עוד הבחנה של נוירולוג שיכול להבחן טונוס שרירים גבוה או סלש נמוך מאוד, שאולי יתפספס בתוך המערכת הקונבנציונלית ביציאה מבית החולים או בטיפת חלב, אז אנחנו אומרים, לכו לעוד חוות דעת. כן, אני רק אומרת שהרבה פעמים, בזכות השינה, אנחנו מזהים כל כך הרבה דברים שבעיניי הם הרבה יותר מהותיים אפילו. אני חושב שהמסר שלנו צריך להיות הודעה של כל בעלי המקצוע שעוסקים במה שנקרא בגישה האלטרנטיבית לרפואה קונבנציונלית, כמו שיטת פלנקרייז, כמו רפואה סינית, כמו שיאצו, כמו הומאופתיה, יש עשרות שיטות שהן שייכות לעולם האלטרנטיבי, ועוסקים בזה כבר למעלה מ-20 שנה, ודרך אגב, אפילו קופות חולים במדינת ישראל, יש מחלקות לרפואה משלימה, וזה בסדר, וכן הלאה, אבל, כל ילד שמגיע למין מקום כזה, קודם כל עובר בדיקה רפואית קונבנציונלית, ולכן אנחנו חייבים לזכור, ואני אומר את זה לסטודנטים שלנו, ולבוגרים שלנו, שקודם כל ולפני הכל, כל תינוק וכל ילד חייב לראות אנשי מקצוע קונבנציונליים, זה המקצוע שלהם, הם צריכים לראות אותו, לכוון אותו וכן הלאה. חוץ מזה, רשאי כל בן אדם במדינת ישראל ובעולם לפנות לאנשי מקצוע נוספים ששייכים לגישה האלטרנטיבית, בגישה משלימה, ומשמע כן היא משלימה גישות אחרות. לגמרי. אני חושב שאני מקווה שנגענו היום בהרבה מאוד נקודות. אולי באמת רק את השאלה האחרונה הזאת היא עוד היה שעלתה פה עכשיו, כי זה כזאת שאלה שהיא, אני חושבת שהיא באמת תעשה סוף לדיון הזה כמו שצריך. של השינה? כן, מדוע, רשמו פה אנחנו יודעים שמחזור שינה של תינוק זה כל 45 דקות, אבל אם אני יעשה סדר ביום, מרווחי הערות, אני אמלא את העולם, הסנסומוטורי של הילד שלנו, אנחנו נראה, המציאות מוכיחה, שילד יודע להדביק את מחזורי השינה. אנחנו צריכים את השינה הרצופה הזאת, והשינה הרצופה הזאת היא מהותית וחשובה להתפתחות, ולנו כהורים להתנהלות של היום-יום שלנו, אבל גם ההתפתחות כמובן, וקודם כל ההתפתחות של הילדים שלנו, וכשיש ילד שיש לו המון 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 יקיצות בלילה, ושהוא לא יודע לישון במהלך היום, הוא נמצא בחוסר שינה. וזה כבר מחקרית הוכח, שילדים שבשנתיים הראשונות לחיים שלהם, יש להם המון, יש להם חוסר שינה, ההשפעה של זה ארוכת טווח על הזיכרון. עכשיו, זה לא בשביל להפחיד, זה בשביל להגיד שיש מה לעשות. יש דרך לעזור לילדים שלנו, שהיא דרך שמסתכלת עליהם, בייחודיות שלהם, ממלא את הצרכים הסנסומוטורית, מה רואה אותי כהורה, מה אני, מה הריח שאני מפיץ בהקשר של שינה, אוקיי? כמה אני מאמינה בדרך הזאת, כמה אני שלמה ממה שאני עושה, כמה שהיא מתאימה לאורך החיים שלי, וכל אחד הוא יחיד ומיוחד, וכל בית הוא יחיד ומיוחד. וכשאנחנו נותנים לכל זה את המענה, שינה טובה ואיכותית מגיעה, ואני מאמינה שההמשך של זה זה התפתחות, כי אינה מגיעה, וגם אי אפשר להפריד. לפעמים דווקא ההתפתחות, כשיש משהו בהתפתחות, אנחנו נראה שינוי גם בשינה. זאת אומרת, זה אחד בשני. זה לא, אי אפשר להפריד את זה, זה הכל בסינרגיה. אחת שלמה. ולכן אני קוראת לזה הילד השלם. אבל באמת, זה בהתפתחות שלנו. האמת שאני לא יודע איזה שאלה נשאלה. הרבה אמאות אומרות, יקיצה בלילה זה דבר טבעי. למה צריך לטפל בכל דבר? או למה צריך להתעסק בזה בצורה מאומצת? אז זאת הייתה בגדול השאלה. מה לא בסדר ביקיצות בלילה? אוקיי, אז קודם כל, כדי לתת מענה, קודם כל נורא חשוב לדעת על איזה גיל מדובר,
מה שקורה בגיל חודש לא קורה בגיל 3 חודשים, ולא קורה בגיל 7 ו-10 חודשים, אז בוודאי שיקיצות בלילה זה דבר טבעי, תינוק במהלך השנתיים הראשונות לחיים שלו, לומד לישון. אני חושב שתינוק, כמו שהוא לומד להתהפך, והוא לומד לזחול, והוא לומד לעמוד, הוא לומד לישון. ואני חושב שהרבה מאוד אנשים שסובלים היום בגיל מבוגר מבעיות שינה, ויש למעלה מ-20% מהאוכלוסייה הבוגרת שסובלת מהפרעות שינה, חלק מזה נובע מאיך שהם למדו לישון בגיל צעיר. אז התשובה היא כן, להתעורר באמצע הלילה, או מספר פעמים בלילה, בגיל 3 חודשים, זה לחלוטין, לחלוטין סביר, אבל בגיל שנה, אנחנו מצפים שהתינוק ישן יותר, באופן יותר רצוף, וזה תהליך שהתינוק לומד לישון בצורה יותר רציפה. כמו שהודיה אמרה, זה הרבה תלוי בהורים, איך הם מגיבים לאופן שבו התינוק מתעורר. האם אני לוקחת אותו לידיים תמיד, או רק מניחה עליו יד ומדברת? האם אני מניקה אותו, או לא יודע, או מארסלת אותו? כל אמא שמקבלת החלטה מה לעשות, באיזשהו שלב, יש לזה השפעות. עכשיו, אני לא רוצה להיכנס כרגע מה נכון ומה לא נכון, כי זה לא העניין, אבל זה באמת דורש איזשהו ידע של כל אמא. ואני בטוח שאמאות לילד שני ולילד שלישי, יש להם קצת יותר ניסיון וידע מאשר אותן אמאות שהן עושות את זה בפעם הראשונה. אז אני רוצה להגיד בתור אמא שהיא כבר כאילו אמא מנוסה, אז אני רוצה להגיד שגם עם כל זה שאני אמא מנוסה, אני כל פעם, יש לי גם את העניין הזה של ניסוי ותהייה, ודווקא בגלל שהיום אני אמא מנוסה, אני יודעת, יש לי יותר גמישות ממה שהיה לי כשהייתי כאמא הצעירה. היום נכון. אני מבינה שאם יש עכשיו שלב שהקטנה שלי לא מרגישה טוב, ואני צריכה יותר אותי, אז אני מאפשרת לה את זה בלי לאכול סרטים, רגע, אני פוגעת במשהו, רגע, אולי עכשיו השנה שלה תדפק, נכון. רגע, אולי... לא, אני לא מתייחסת לזה, אני נותנת לה מענה. אבל זה באמת מתוך מקום של ידע ומתוך הבנה, שדברים זה תהליך, זה גם לא קורה ביום אחד. אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד סבלניים לדבר הזה, וגם בהתפתחות של כל ילד יש ups and downs, כאילו אם הילד חולה, אז פתאום אנחנו נראה אותו קצת נכון. אז נכון. זהו, אז נקודה על ציר חיים. אני הייתי רוצה, אני לפחות לסיים את דבריי, קודם כל להודות להודיה על ההזמנה, ולך אבלין, באמת... לשתיכם יש המון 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 ניסיון, והיה שיח מאוד מעניין. אני חושב שמה שאת מספרת עוד היה, אבלין, שהיום את הרבה יותר גמישה, אני חושב שזה המסר העיקרי שכדאי שאנחנו ניתן לאימהות שצופות בנו, וגם לאנשי המקצוע ולבוגרות לפחות, שגם... מקבלות תעודה ממכללת צעד ראשון או ממקומות אחרים, להיות מאוד עדינים עם אמהות, לא להגיד ככה צריך להיות וזהו, להיות גמישים, להיות מאפשרים, אני קורא לזה לפתוח חלונות, אבל בסופו של דבר האמא תחליט דרך איזה חלון להסתכל, וזה גם מתחבר למה שהודיה אמרה, ולכבד ברשת אחד את השני, לכבד ברשת את האימהות, להביא ידע, אבל אף אחד מאיתנו זה לא השליח של הקדוש ברוך הוא, לכל אחד יש דעות, ובסופו של דבר, לכל אחד יש את הזכות להחליט מה נכון לו, ומה מתאים לו. אז תודה רבה. תודה רבה. שי, תודה על הזכות. תודה רבה. לארח אותך כאן. אבלין, תודה. זה כל כל כך חשוב בעיניי. ואני מסכימה עם כל מילה שלך, כי אני חושבת שבסופו של דבר אפשר הכל לעשות בטוב, בנעים, ולייצר לנו סביבה מועילה, כן? לא סביבה... סביבה מועילה. סביבה פורה. בדיוק ככה. תודה רבה לכם, חברים. להתראות. להתראות, ביי ביי. ביי.